טוב, תודה רבה לצפואן שהקרן לידידות תרמה לדאלית אל-כרמל 400 אלף דולר, שזה 1,200,000 שקל, קצת יותר, כדי לזווד ולהביא ניידת טיפול נמרץ שתתחיל לעבוד בדאלית אל-כרמל ב-1 בינואר השנה הקרובה. זה פשוט, אני נרגש ומודה למד"א ולקרן לידידות מכל הלב בשם כל דאלית אל-כרמל על התרומה האדירה הזאת שהיא כל כך חשובה, ואני פשוט מתרגש. תודה רבה ספרה, תודה רבה לכל אנשי מד"א. הקרן לידידות בעצם עושה שינוי מדהים בכל המגזרים, בכל המיעוטים בישראל, מהנגב ועד רמת הגולן, אבל אין ספק שאנחנו מביאים תרומה שהיא מצילה חיים יום יום. אנא מן הדא אל-מכאן, כמו שאתה אומר ביוסף, אז זה מרגש אותי עוד יותר, ושיהיה בהצלחה. מברוק. ארז. אני רוצה להודות למנכ״ל מד"א, שדחף בשיתוף פעולה יוצא מן הכלל יחד איתך רפיק, ובמימון משותף עם הקרן לידידות, כדי שתהיה פה נהיה טיפול נמרץ 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. אני חושב שהמודל של שיתוף הפעולה בין רפיק, הרשות, למד"א, זה שיתוף פעולה חזק. אנחנו רואים את זה לאורך שנים, והלוואי שנקבל את זה בעוד רשויות. בסופו של דבר אנחנו פה בשביל הציבור. שיהיה בהצלחה. תודה. תודה רבה. יאללה, בריאות. תודה רבה. קיל, סלח, שיהיה לך משהו. בהצלחה לנו. כן, יופי. תודה רבה.